סטיבן הוקינג, הביג בנג, אמר לפני כמה חודשים בעיתונות הישראלית ובה, שהאלוקים מבלבל אותנו. המדענים יודעים שיש מציאות אלוקית. הם רק באים להסביר איך נעשה הבריאה. לא מי עשה. המדע לא מתעסק במי עשה, אלא באיך נעשה. זה ההבדל, זה הטעות שלכם. המדע אומר, אני מתעסק ביש. יש לי חומר, אני יכול לבדוק אותו. אני לא יכול להתעסק באין שאני לא רואה. מדע לא יכול להתעסק באין. אז הוא אומר, אחרי שאני רואה חומר, אני אומר כך. Science gathers evidence to support or reject the hypothesis of a particular theory that would deal with origins. And so the role science plays is as an objective evidence gatherer.